טעמתי את האקסל החדש של קווין רובין, ויש מצב שזה הטעם הכי טעים שהיה עד היום. אז אוקיי חברים, הנה האקסל של קווין רובין. אז קודם כל תראו את האריזה, איזה מגניבה היא, וואו, ממש אהבתי את העיצוב. יש פה גם קרישה, הנה, וואו, ממש יפה. אקסל בטעם פירות אדומים, נשמע מעניין. אוקיי, אז יאללה בוא נפתח את זה. וואו. ויאללה בוא נטעם. יש לכם 3 שניות להירשם לערוץ לפני שנתאם את המשקה. 3, 2, 1. אם הצלחתם תכתבו לי בתגובות. אוקיי, מעניין. האמת, אני לא כל כך יודע מה טעם של פירות אדומים, אבל וואלה זה טעים קווין, אהבתי. כן, אני אפילו אראה לכם את הצבע של זה, ממש אדום. אוקיי, תראו את הצבע של זה. זה אשכרה אדום. תראו איזה יפה זה. האמת, זה קצת טעם של תירוש. אבל אהבתי, זה טעים. אז אם אתם רוצים שאני אטעם עוד משקאות כאלה, תרשמו לערוץ ותיתנו לייק.